היום אני מגיעה לכאן עם הפריבילגיה העצומה והכל כך לא ברורה במחוזותינו להדליק משואה של ניצחון. אני גילי רגב יוחאי. אני יוסי וולפסון. אני ענת מטר. מתכבדת להדליק משואה זו בשם הרופאות והרופאים הנלחמים בימים אלו בנגיף הקורונה. לכבוד התנועה לשחרור בעלי החיים. לכבודם של האסירים הפלסטינים הפוליטיים. למען קידום המאבק של הדור הצעיר בישראל לבניית חברה צודקת, סובלנית ושוויונית. הזכות לבריאות היא מרכיב מרכזי בעוצמה הלאומית, לא פחות מהעוצמה הצבאית. המשימה המוטלת עלינו היום ביחד היא להפגין אומץ אזרחי, לא לתת לפחד לשתק אותנו. אני קורא לכולנו, אומני ישראל, לראות בתיקון הפוליטי, החברתי והמוסרי את תכלית היצירה שלנו. אנו כאן כדי לקדם שוויון ולהיאבק בגזענות. אנו כאן כדי לתמוך בכל המוחלשים שהממסד בישראל מחליש. אנו כאן כדי להיאבק בכיבוש ולמנוע סיפוח משיחי. אנו כאן כדי לקדם זכויות אדם אוניברסליות ולהיאבק בלאומנות צרה. אני מבקש להקדיש את המשואה הזאת לחברי שתי קבוצות שפועלות במישור המשפטי בשתי עתירות לבית הדין הגבוה לצדק. הראשונה דורשת שינוי קריטי בחוק הלאום כדי שיקבע את מעמדם של המיעוטים המושפלים והמודרים לצד ובשווה לזה של הרוב היהודי. העתירה השנייה דורשת למנוע הקמת ממשלה ועמידה בראשה ממי שמואשם בעבירות קשות שיש עם אנקלון. גדלתי בנצרת, בסביבה פלסטינית וערבית, במציאות שיש בה הפרדה בין יהודים וערבים. במציאות זו קיימות מעט קבוצות הפועלות במשותף לסיום הסכסוך. כפעילה פלסטינית אני מרגישה אחריות לפעול לתיקון המצב. אני עומדת היום והגעה בכל בני הנוער והצעירים והצעירות הפלסטינית והיהודיות שמצטרפות אלינו מדי שנה ומעיזות כנגד כל הסיכויים לפגוש את האחר. חוק הפיקדון הארור, שנכנס לתוקף במאי 2017, גרם לכך שאנשים נאלצו להתחיל לקצץ. 3 שנים, 4 דיונים, המון תגובות בכתב, בהם עשינו הכל כדי לשכנע את השופטים שהחוק הזה רומס את זכויות היסוד של קהילה הזכאית להגנה. בעושק ובגזל הסכינן, כתבו השופטים. צעד מרחיק לכת בבחינת גזל הדל והגר. לכן, היום אני מגיעה לכאן עם הפריבילגיה העצומה והכל כך לא ברורה במחוזותינו, להדליק משואה של ניצחון. הדרך לצדק אמיתי עוד ארוכה, אבל בשבוע שעבר נתנו לאלפי אנשים תקווה שיוכלו לתמוך בעצמם, עם כספם שלהם, בתקופה הקשה שעומדת בפנינו. החזרנו להם את הכבוד ואת האמצעים, ושוב יכולנו להציע לאנשים צדק ולא צדקה. המקום בסולם הפערים מוקצה לפי מעמד, גזע, לאום, עדה. בתחתית הסדר הזה, במרתפי התופת, שם בעלי החיים. כבשנו את אדמותיהם וכיסינו אותם בסלמת בטון ומלט. את לידתם וגדילתם ניסחנו כתהליך ייצור, את גופם הפכנו לסחורה. אני מדליק משואה זו לשחרור בעלי חיים ולתפארת ההתנגדות לסדר הקיים. האתיקה הרפואית, כמו המוסר היהודי, מחייבים אותנו במיוחד לגלות חמלה כלפי הנידחים ביותר המצויים בקרבנו, כמו מבקשי המקלט והפליטים חסרי המעמד, האסירים בבתי הסוהר ושכנינו הפלסטינאים. באוגוסט שעבר הגעתי למסקנה שאני בוחרת לסרב. נחלטתי למשך 74 יום בכלא צבאי. בואו נשאל שאלות אמיצות וממוקדות על איך אנחנו, הצעירים, יכולים לחולל שינוי מהותי בישראל. בואו נאבק בפחד, בשנאה ובתרבות השקר. בואו ניקח את עתידנו בידינו וניצור חברה שנוכל להיות גאים בה. אנחנו, אומני ישראל, חייבים לעורר חמלה אל האדם באשר הוא אדם. נכון, קל לנו יותר לראות את סבלם של בני משפחותינו ושכנינו הקרובים לנו. רבים מאיתנו רואים גם את סבלם של חרדים בבני ברק ובירושלים. אבל רק מעטים בינינו רואים את סבלם של הפלסטינים בעזה ובגדה המערבית, הנמצאים תחת כיבוש כבר 53 שנה. זהו החוב המוסרי שלנו ליצור למען שוויון, למען שלום, למען אחווה, למען צדק, ועכשיו יותר מתמיד למען חברה דמוקרטית ראויה שיש בה חמלה לכל.
אני מדליקה משואה זו לכבוד הסטודנטים הפלסטינים העצורים והאסורים, כ-200 במספר. פעילותם בתאי הסטודנטים בקמפוס מוליכה למעצרים ממושכים, ללא משפט, או על סמך כתבי אישום פוליטיים במובהק. משואה זו מוקדשת לכבודה של האקדמיה הפלסטינית, המנסה לשרוד תחת הכיבוש והדיכוי. היא מוקדשת גם לכבוד האקדמאים והאקדמאיות הישראלים והבינלאומיים, המבקשים להוקיע את השאננות והאטימות שמפגינה הקהילה האקדמית כלפי ההפרה הבוטה והמכוונת של עקרון החופש האקדמי על ידי הכיבוש הישראלי. אני מדליקה משואה זו לכבוד ההתנגדות. לצד גל המפוטרים ישנו גם גל של מתאגדים חדשים, מלאי אנרגיות ומוכנים להיאבק על זכויותיהם. אני גאה להדליק משואה זו לכבוד כל מי שפועל ופועלת לבנות חברה צודקת וחומלת יותר. כל מי שמייצרת עוד ועוד מרחבים דמוקרטיים של מאבק קולקטיבי. נגיף הקורונה גם נתן מקום לגילויי אחווה, רעות וערבות הדדית. לימד אותנו צניעות מהי. אני מדליקה משואה זו למען התקווה שנקום מהמגפה הזו לעולם טוב יותר.